The final chapter in the story of the Jewish exile to Ethiopia will be finished this coming year. But the absorption of Ethiopian Jews and their integration into Israeli society is far from finished. The key to their integration into Israeli society is education. You, the donors of Karen Hayesod, UIA Singapore, were quick to pinpoint this critical issue and mobilize to raise funds to build a system of scholarships for these young Ethiopian Olim. This has proven an overwhelming success story that now calls for an extension of this project. Like those who were privileged to receive the scholarships, there are many more who deserve to progress and move forward. לעשות עלייה זה קשה. לעשות עלייה מאתיופיה עוד יותר קשה. וללמוד באוניברסיטה, באקדמיה, בישראל, זה מאוד קשה ויש הרבה דאגות. המלגה שאני מקבל, העזרה הכספית, הורידה לי תחת הדאגות, נתנה לי את השקט הנפשי להתרכז בלימודים. אנחנו עלינו בלי הרבה אמצעים, עם אפס אמצעים. בקושי הבינו את הבגדים ואת עצמנו. אחרי השירות הצבאי שלי ואחרי סיום התיכון, האמנו שכדי להצליח בחברה הישראלית, המנוף העיקרי הוא ללכת לבחור בדרך של ההשכלה, להגיע לאוניברסיטאות ולבחור מקצועות יוקרתיות, ואם לא מקצועות יוקרתיות, לפחות להגיע לאוניברסיטה וללמוד מקצוע מסוים בשביל שיהיה לנו עתיד טוב בחברה בארץ. אחרי שסיימתי את הצבא, כמו כל אזרח במדינת ישראל, אז רציתי ללכת ללמוד, אבל לא היה לי את היכולת הכלכלית. כאן נכנסים לתמונה התורמים של קרן היסוד UIA סינגפור שנותנים את המלגות ללימודים והם נותנים לנו את הכלים להשתלב בחברה הישראלית. מבחן הסיכום של התיכון היה מבחן קשה עד כדי כך שחלק מהחבר'ה שלי בשכונה התערבו איתי שאני לא אצליח להתקבל לבית ספר לרפואה. ובשביל להרוויח את זה הגשתי בקשה והתקבלתי וזכיתי. ואני רופא היום. משלחת, כמו שיצאה, של 120 איש להאיטי, הייתה מורכבת מלא מעט עולים חדשים. זו משלחת שהיא לדעתי תעודת כבוד. והוכחה לכך שהיהודים בגולה תרמו רבות, יש להם יד מרכזי מאוד בחינוך של הבעלי תפקידים האלה. בעצם העלאתם ארצה, כולנו יודעים שמי שעלה לארץ זה כי קרן היסוד, כל אלה הם בעלי תפקידים שעלו לארץ ותורמים בה, וכחלק מזה גם עלו נסו להאיטי לעזור למסכנים שחוו את מה שחוו. ועל כל זה מגיע ליהודים בדיאספורה תודה אחת גדולה, ושיראו בזה גם חלק מההצלחה שלהם. אתם, התורמים של קרן היסוד, סינגפור, יכולים לעשות את השינוי. אם כל אחד יוצא מאתיופיה, הצעירים יקבלו את ההזדמנות שאני קיבלתי ויהיו אזרחים שווים בין שווים, לבין שישארו באותם מקומות שיש לכם. לכן, אני פונה אליכם באופן אישי, כמו ההזדמנות שנתתם לי, המלגות שקיבלתי במהלך הלימודים שלי, יקבלו גם עוד ילדים יוצאי אתיופיה כדי שיוכלו להתקדם ולקבל את הדברים שמגיע להם. This will be their success. It will be the success of the state of Israel. It will be your success.